חסר נוצר בעקבות פרויקט שלי שמבוסס על שיר השירים, שהיא מאוד אהבה והתחברה אליה, ואני התחברתי אליה מתוך האהבה שלה לשיר השירים ובכלל לטקסטים המקראיים והדרך העסיסית שהיא נגשה אליהם. אז לקרוא את
לשלוח מכתבים ורק תיאור ולרחוב כלים ואבנות להרוויח כסף וצו השעה לחזך לגלם בתוכו של הדמות אבל